אנשים חושבים שסלט מקופסה שקונים בסופר בחיים לא יטעים כמו סלט שמכינים לבד. אז כדי לבדוק אם זה באמת נכון, פתחנו בלב שוק מחנה יהודה דוכן מיוחד שמתמחה רק בסלק. מה שלא גילינו ללקוחות, שהסלק הוא של אחלה. לך לך טעים, גברתי? ומה שאתה עושה? סלק עשוי מעולה. וואו, איזה טעים. מצוין. עשוי לכסף, בדיוק כמו שאני רואה. ואז גילינו להם את הסוד. היית מתה. באמת אחלה. כאילו מקופסה? לא. טעים, זה אני חייב להגיד, טעים מאוד. סלטים חדשים ומפתיעים מסדרת טעמי השוק של אחלה. אחלה טעם מתחיל בשדה. שטראוס.